טוב, נקדיש את הדברי תורה גם אלו לאלו נשמת כל חללי ישראל, שם ינקום דמם, ושנשמע ונתבשר בשורות טובות, אמן כן יהי רצון. רבותיי, דיברנו בשיעור הקודם בעניין חזרת השליח ציבור, מעלתה, מקורותיה, ההנהגות שלה. נמשיך בלי נדר לעסוק בעניין הזה גם היום, ונדבר קצת על החזן. תודה רבה. קודם כל, צריך להבין למה החזן מתפלל גם תפילת לחש וגם תפילת חזרה. בעצם החזן מתפלל שתי תפילות. מה זה ועל מה זה? לכאורה, היה צריך לומר לחזן שיהיה בשקט וימתין עד שהציבור יסיימו את תפילתם, ואז הוא יתפלל לתפילת החזרה בכל רם. באיזה סיבה יש לחזן להתפלל תפילת לחש שני פעמים? אז התוספות כתבו ברכות דף חפתת, טעם מעניין. אומר תוספות, חזן מתפלל פעמיים משום שצריך לסדר את תפילתו לפני שהוא אומר אותה בקול רם. לפני שאדם מתפלל, הוא צריך לעשות הכנה לתפילה. יסדר אדם תפילתו קודם שיתפלל. וכדי שהחזן יהיה מוכן להתפלל תפילת החזרה כראוי, בלי בלבול, אומרים לו, תתפלל תפילת לחש בהתחלה, בינך לבין עצמך יחד עם הציבור, ובככה תהיה מוכן להתפלל תפילת החזרה בקול רם. באמת, כתוב טעם כזה בגמרא, אבל הגמרא אומרת את זה רק על תפילות שהם באים פעם בכמה זמן, כמו תפילת ראש השנה. דבר כזה צריך לסדר כל פעם לפני שהאדם יתפלל כדי שלא יתבלבל. אבל רבותיי, תפילה שאנחנו מתפללים כל יום, מה צריך לסדר אותה? בשביל מה צריך לעשות הכנה לדבר שאתה יודע אותו בעל פה, אומר אותו שלוש פעמים ביום? התשובה בקיצור, אומר המגן אברהם, יש הבדל בין מה שאדם עושה בינו לבין עצמו, למה שאדם עושה בציבור. בינך לבין עצמך, אתה יכול באמת פעם בכמה זמן לעשות חזרה, וזה עוזר להרבה זמן. אבל כשאדם מדבר בציבור, שם הוא צריך לבוא מוכן שבעתיים. לכל אדם יש בטבעו אימת ציבור. הוא מפחד, לפני שהוא עומד לדבר בציבור, יש לו אימה כזאת. זה הקדוש ברוך הוא כנראה הטביע באדם, סוג של פחד ציבור, כדי שהוא יכין את עצמו ויבוא עם כוחות וישקיע וייתן, לא יהיה ככה רדום. והיות ויש אימה מהציבור, אז אדם חייב לפני שהוא מדבר או שר או אומר תפילה בציבור לעשות הכנה רבה. אנחנו רואים את זה למשל בלכות ספר תורה. שם נכתב, גם הרן פוסק את זה בסימן קופלה מתת, שאפילו אם אדם יודע את כל הקריאה, לכתחילה לא עולה לקרוא בספר תורה עד שהוא לא חוזר את הפרשה בינו לבין עצמו שתיים ושלוש פעמים, ככה אומר מרן. וזה על פי דברי רבותינו במדרש, שכך היה רבי עקיבא עושה. היה רבי עקיבא באיזה בית הכנסת, אמרו לו, כבוד הרב, בכבוד תקרא. אמר להם, לא חזרתי על זה מספיק. אבל אתה יודע, אבל לא חזרתי לפניכם. כי לפני שהאדם פותח את פיו בציבור, הוא צריך להיות הרבה יותר מוכן. היות ויש לו הפרעה של אימת ציבור, הוא חייב לבוא מוכן מאוד. לפי כך, אומר המגן אברהם, חזן חייב להתפלל תפילת לחש, שהתפילה הזאת היא בעצם הכנה לתפילת החזרה שהוא יגיד אחר כך. וכדי שהוא לא יתבלבל, בפרט בזמנים שיש שינויים, כמו יעלה ויבוא, מוריד הטל, ברכנו, צריך לעשות חזרה בינו לבין עצמו בזה שהוא מתפלל עם הציבור, ואחר כך כשהוא יעמוד בכל רם ויגיד את התפילה, אז תפילתו תהיה ברורה, בלי שום תקלה, בלי שום טעות, בלי שום מכשול. בעצם זה דבר מעניין, שהחזן הוא מתפלל לא, כאילו לא את התפילה העצמית שלו, הוא מתפלל כדי להכין את התפילה שהוא יגיד אחר כך בחזרה. עד כדי כך ראיתי אחד האחרונים שהלך עם ההסבר הזה רחוק, ואמר כך, חזן שהתפלל תפילת לחש, וקיבל טלפון שאשתו צריכה ללכת לחדר לידה. אז קיפל את הציוד, יצא מהבית הכנסת, אמר למישהו אחר, תגיד אתה את החזרה. הוא אומר, אותו חזן לא יצא את החובה תפילה. כל מה שהוא התפלל זה היה רק הכנה לתפילת החזרה שהוא יגיד, זה לא היה תפילה לשם תפילה. אז הוא צריך אחר כך להתפלל תפילת 18 מחדש, ככה דעתו. אבל למעשה לא נראה ככה בדברי רוב הפוסקים, כי באמת גם תפילה שהיא לשם הכנה עדיין היא תפילה, אבל תראו עד איפה הוא הלך עם ההסבר הזה, שהתפילה הזאת היא כביכול לא תפילה כשלעצמה, אלא היא רק תפילה שבאה להכין את התפילה שבאה בעקבותיה. זה רבותיי מילה אחת כדי להבין למה החזן מתפלל גם את תפילת הלחש. אמת, השאלה הייתה למה הוא מתפלל לחש. הציבור שומע אותו. כן, אמת. טוב רבותיי, בזה אנחנו מבינים למה מרן פוסק שלכתחילה אדם לא יבוא לבית הכנסת ויגש ישר לתפילת חזרה. נניח בן אדם שיחר
והוא רוצה לעלות חזן, אז הוא רואה שהציבור כאן נמצא עם 18, והרבה פעמים זה קורה. אומרים לבן אדם, הוא בכבוד כבודו ייגש, תעשה את הלחש והחזרה ביחד. הציבור כבר התפללו לחש, והוא בא מבחוץ ביחור, ועולה לומר תפילת חזרה. לכתחילה זה לא נכון. למה? נכון שהציבור התפללו לעצמם, ואתה עדיין לא התפללת, אבל הצורה היא צריכה להיות כזאת, שקודם כל יש לחש וחזרה. הלחש הוא הכנה לחזרה, ולא ראוי להתחיל ישר בתפילת החזרה. למעט מקרים שמרן כותב במקום צורך. מה זה נקרא מקום צורך? למשל, אם הוא החזן הקבוע, והוא יודע להוציא את הציבור את החובה, והוא בקיא במלאכה, והציבור אוהבים לשמוע אותו, וקרה לו איזה מקרה, והוא יחר בכמה דקות, בינתיים אמרו קדיש, התחילו לחש, והוא נכנס. איך שהוא נכנס, ניגש אליו החזן הזמני, אומר לו, בכבוד, כבודו ימשיך את החזרה. אם הוא באמת בקיא יותר מכולם להוציא את החובה, יש כאן צורך שהוא יעלה, כי הוא יודע לכוון, הוא יודע להוציא את החובה את מי שצריך להוציא, אז במקרה כזה הוא יכול. או למשל, האחרונים כתבו, אדם שיש לו יורצייט, יש לו אזכרה, והוא רוצה להיות חזן והזכרה, לצערו הרב, הוא לא הספיק להגיע בזמן, הוא הגיע בלחש, והוא ניגש למי שעומד על הטבע, אומר לו, אדוני, תעשה לי טובה, תאפשר לי להיות חזן, אני רוצה לומר את החזרה, לומר קדישים, לומר את כל זה, בשמחה רבה. גם בזה זה מותר. נכון שלכתחילה לא מעלים חזן שיתחיל רק את החזרה, אבל להיות ויש לו סיבה. סיבה שהוא דהוק אליה, הוא רוצה לעשות אלוהי נשמה לאביו. למרות שזה לא כזה מוכרח להיות דווקא חזן. גם בקדישים דיו. אבל הוא רוצה לעשות כך, יש יותר קדישים ככה, יש לו הרגשה טובה עם זה. אז באופנים האלה מותר לתת לחזן לעלות, אף על פי שהוא לא יתפלל לתפילת הלחש מההתחלה, כיוון שהוא צריך את הדבר וכן כל כיוצא בזה. עליו אחי רבותיי, אין לנו לתת לאדם שהוא יעלה את תפילת החזרה, אם הוא עדיין לא יתפלל תפילת לחש, כי זה צריך להיות בצורה כזאת שיש קודם כל לחש ואחר כך את החזרה. אם אדם יתפלל תפילת לחש בבית, ואחר כך הוא רוצה לבוא לבית הכנסת ולהיות חזן, באופן כזה, לדעת מרן החידה ועוד הרבה פוסקים, הוא רשאי. הוא יכול, אפילו שלא יתפלל עם הציבור את הלחש, יכול לבוא ולעלות ישר את החזרה, כי הוא התפלל כבר לחש בביתו, ורק נשאר לו חזרה, אז הוא יכול לבוא ולעלות ישר. הגאון היעבד רצה לומר שהוא צריך עוד פעם להתפלל לחש, כדי להסדיר תפילתו ממש בסמיכות, החידה חולק עליו ואומר, לא יעשה כן, זה ברכות לבטלה, הוא כבר יתפלל, אלא יבוא ויגיד ישר את החזרה. היה פעם יהודי ששאל אותי שאלה מעניינת, הוא כבר התפלל תפילת מנחה, התפלל מוקדם נגיד מנחה גדולה, אחר כך כשהוא מגיע בערב בשבע, מבקשים ממנו שיעלה חזן עוד פעם. הציבור אוהב אותו, הוא גם תלמיד חכם, הוא יודע, והוא רוצה להתפלל. עכשיו, הוא כבר התפלל גם לחש והוא גם שמע חזרה. הוא רוצה לשוב עוד פעם ולהתפלל. האם מותר או אסור? לפעמים גם יש לו איזה עניין בדבר. נגיד, יש אזכרה בבית הכנסת, מגיעים ציבור גדול, והוא החזן הקבוע, הוא לא ידע, התפלל מנחה מוקדם. כאן זה הרבה יותר בעיה. הוא כבר יצא את החובת תפילה לגמרי. גם לחש הוא אמר וגם חזרה הוא שמע. זה לא דומה למקרה הקודם, שהוא התפלל לחש בביתו ולא שמע חזרה, אז אומרים לו, אתה יכול לבוא ולהיות חזן. כאן הוא התפלל לחש בציבור, שמע חזרה, ענה קדושה, עכשיו הוא בא ועולה חזן פעם שנייה. בשביל מה אתה מתפלל עוד פעם? אבל ראיתי באמת בשו"ת ציץ אליעזר, שמעריך בעניין הזה הרבה, ומביא ראיות גדולות, גם ממרן וגם מדברי גדולי האחרונים, שאם יש לו סיבה, כגון שהציבור אוהב אותו, רוצה אותו, שהוא יודע להוציא את החובה יותר טוב, מותר לו לעלות חזן, אבל לא יתפלל עוד פעם לחש וחזרה, אלא יגיד לציבור את ה, נגיד במנחה, אשרי קדיש, בלחש לא יעשה כלום, יישב בדד וידום, יעין באיזה ספר או משהו, ורק את החזרה יאמר להם כדי להוציא אותם ידי חובה. הסיבה והיסוד להלכה הזאת זה הממרה של חזל, כל ישראל ערבים זה לזה. ולמרות שיצאת כבר ידי חובה בעצמך והתפללת, יש לך ערבות על אחרים, וממילא אתה יכול להוציא אותם ידי חובה. נכון שלכתחילה אנחנו אומרים שאם אדם כבר יצא ידי חובה, לא יוציא ידי חובה אחרים כשהם יכולים להסתדר בלעדיו. ככה מרן כותב בלכות קידוש, סימן שעין ג', אבל כאן זה קצת שונה. היות ובזמננו הציבור לא יוצא ידי חובה תפילה מהחזן, כל אחד מתפלל לעצמו. אנחנו עושים את החזרה כתקנת רבותינו כדי לא לשנות את התקנה, אבל לא מתכוונים באמת לצאת בזה ידי חובה. לכן אין כאן כל כך את החיסרון גם לדעת מרן, וממילא במקום צורך שהוא רוצה להתפלל פעם נוספת לפני התיבה, מאיזה סיבה שתהיה, אז מותר לו, אף על פי שהוא כבר התפלל ויצא ידי חובתו והכל, אבל יש צורך בדבר הזה, לכן הקלו לו.
הציץ אליעזר כותב שיכול לעשות את זה גם 10 פעמים. גם אם הוא צריכים אותו בעוד מניין ועוד מניין, יסתובב ממקום למקום ויזכה אותם בחזרה. אבל שוב, אם יש בזה סיבה או צורך, לא שהאדם סתם יעשה את זה ללא חשבון. כן. אמת? אנחנו מדברים כשהוא יותר טוב, כשהוא שליח ציבור יותר טוב, לא כשהוא פחות טוב. יפה, בסדר. או, יפה. הפרי מגדים דן, אם אדם שכח נגיד יעלה ויבוא, או עכשיו בטעות אמר משיב הרוח מוריד הגשם, והוא נזכר אחרי שהוא סיים את התפילה שלו, האם הוא יכול לעלות עוד פעם ולהגיד את תפילת החזרה כשהוא לא חזן? אומר הפרי מגדים, לא רק שהוא יכול, אלא זה יותר טוב. כי באמת, כשאדם מתפלל תפילה והוא טעה, הוא יצא את החובת תפילה, רק שהוא צריך להשלים את ההזכרה. אבל זה בעצם כאילו, הכל הולך ברכות לבטלה. ברגע שהוא עולה חזן, אז ככה הוא עושה את התפילה גם לצורך הציבור, וזה גם מועיל לו. בפרט אומר הפרי מגדים, ככה צריך לעשות בשבת. בשבת, תפילה הרי לא באה נדבה. אז אם אדם טעה, או שאפילו מסופק אם טעה, אז אם הוא טעה בבירור הוא חוזר, אבל אם הוא מסופק, הוא לא יכול לחזור. אומר הפרי מגדים, העצה שלי לאדם כזה, שיעלה חזן, יבקש אפילו להגיד את החזרה, וככה גם אם הוא לא בטוח שהוא צריך לחזור, הוא אומר את זה לצורך חזרה, וזה עולה לו לכאן ולכאן. זה עולה לו לצאת ידי חובה על צד שהוא צריך, זה עולה לו להוציא ידי חובה את הציבור, במידה והציבור הם יוצאים ידי חובה על ידו. אז לכן, ככה זה נכון וטוב. טוב, עכשיו רבותיי, נדבר כמה הנהגות שקשורות לתפילת הלחש של חזן. דבר ראשון, יש, אתם יודעים, לצערנו הרב עדיין, כל זמן שמשיח צדקנו לא בא, יש לנו כמה נוסחות של תפילה. יש לנו נוסח ספרד, אשכנז, ספרדי, וגם בזה עצמו יש שורב מכניע מיני, מכניע זדים, ועל זקנה, כל אחד והנוסחות שלו. אמנם התפילה באופן כללי היא שווה, אבל יש שינויים, שינויי נוסח רבים. האחרונים מעלים שאם אדם מתפלל כחזן בשליח ציבור, במקום שרוב הציבור ומנהג המקום זה להגיד נוסח מסוים, נגיד בן אדם מגיע לבית הכנסת כמו מוסיוב, אפילו אם הוא רגיל להתפלל בעצמו בנוסח אחר, את תפילת החזרה שהוא אומר בכל רם הוא צריך לומר כפי נוסח המקום ומנהג המקום. ככה כותב השואל ומשיב, איגרות משה ועוד ועוד. אתה נמצא במקום, זה המקום, זה מנהג הציבור, זה רוב הציבור, אתה שליח שלהם, לא הם שלך. אתה משרת אותם, תגיד לפי נוסח המקום. וכן בהפך, אדם הולך בית הכנסת של אשכנזים, רוצה להיות חזן, שליח ציבור. אם יש קפדה, זה לא מקום שהוא, כמו שתים לך, ככה לפי העניין. יש מנהג מקום מסודר, כללי. אתה רוצה להיות חזן? לך לפי מנהגי המקום. השאלה היא, האחרונים דנים, מה הוא צריך להתפלל בתפילת הלחש שלו? את החזרה שהוא אומר בכל רם, הוא אומר לפי מנהג המקום. את הלחש שהוא אומר, האם יאמר אותה לפי מה שהוא רגיל לומר, נגיד הוא ספרדי, יאמר אותה לפי מנהג הספרדים, אפילו שאת החזרה אומר בנוסח הפוך, בנוסח אחר, וכן בהפך, אשכנזי יאמר את תפילת לחש כאשכנזי ורק את החזרה בכל רם, או שנאמר לו לא, גם את הלחש, היות ואתה עתיד להגיד חזרה בנוסח ספרדי, גם את הלחש תאמר כך. לפי מה שלמדנו עכשיו, שהלחש הוא בעצם הכנה לחזרה, טוען האיגרות משה, שכאשר אדם מגיע למקום, אז אתה לא יכול להגיד לחש בנוסח אחד וחזרה בנוסח אחר, כי אתה תתבלבל. אז הוא אומר, אם את החזרה אתה אומר, נגיד, בנוסח ספרדי, אפילו שאתה לא כך, אז גם את הלחש תאמר כך, כדי שהלחש יהיה הכנה לתפילת החזרה שאחריה. כך דעתו של האיגרות משה. בואו לא נזכיר שמות, נדבר באופן עקרוני. אם יש מקום עם מנהג מסוים, והציבור שנמצא במקום יש להם את הנוסח שלהם, שטיבלחים, למה אני בכוונה לא אומר שתיים של שטיבלח? שטיבלחים הם, זה לא מניינים תמיד מסודרים. לא יודע אם שתי שם, אבל לא בכל שטיבלח יש איזשהו מנהג אחיד. אתה רואה שעולה חזן כזה, עושה נוסח כזה. פרט תראה, נגיד זה עורך המאזן, אני יכול לומר מפורש. אתה רואה חזן אחד אומר ככה, חזן אחד ככה. אבל נדבר על בית כנסת מסודר, שיש תפילה רק 3 פעמים ביום. שחרית, מנחה, ערבית, מנהג מקום, נוסח מקום. פה האחרונים כותבים שאתה צריך כחזן לומר את נוסח המקום, לא במבטא. במבטא זה עוד סיפור. אל תעלה.
זה עניין אחר. אם מכריחים אותו, הוא יכול להתנות איתם, לבקש מהם מהילה, לבקש שימחלו לו. אבל אם נגיד הוא יש לו יורצייט, הוא רוצה לעלות חזן, לעילו נשמת אביו, הציבור, יש להם את המנהג שלהם. אומרים לו הציבור, אדוני, אתה רוצה לעלות, לך לפי המנהג כאן. עכשיו, אני לא מדבר על שינויי מבטא, זה סיפור אחר. בזה אני לא נכנס, זה עוד דיון בפני עצמו, אני מדבר על נוסח. הוא, נגיד עכשיו, רגיל תמיד להגיד שובר רבי ומכניע זדים. עכשיו נמצא במקום שלא יודע, יש להם את קהילת הבן איש חי, אומרים שמה שובר רבי ומכניע מינים. ככה המנהג שלהם, ככה התקנון שלהם. אתה רוצה לעלות חזן, תגיד את מה שהם אומרים. אלא אם כן הם מוכנים למחול לך, זה כבר סיפור אחר. אבל אם יש להם את המנהגים שלהם, ככה אחרונים כתבו, כן? אם אמר ודאי יצא יד ההורה. כן. עדיין, בחזרה הוא צריך לומר את הנוסח של הציבור. השאלה היא מה לכתחילה להורות לו. כן, הבנתי. לפי המסקנה שלנו, אז יהיה כל שכן. הגמרא אומרת בבבא בתרא, איילית לקרתא התנהג בנימוסה. כל הדברים הללו שהם קשורים למנהגים. אדם צריך להתנהג לפי מנהג המקום, אם יש מנהג במקום, כן? יש מקומות שהם כאלה, אתה יודע, כללים. אם יש מקום מסודר עם מנהג, והם עומדים על מנהגם, אדם צריך ללכת לפי מנהג המקום. אלא אם כן זה עניינים שאדם לא ילך לאשכנז, לפולין, ותהיל לאכול בשר שהוא לא חלק, כי זה מנהג המקום. כי הרב שלך אומר שזה לא, שזה טרף. וכן בהפך, דברים אחרים. אבל דברים שהם עניינים של מנהג, במנהג אתה הולך לפי מנהגי המקום. ככה הוראת האחרונים. על זה בכלל לא ראינו מי שדן. הדיון של הפוסקים היה מה קורה בלחש, שזה בינו לבין עצמו. איך שם הוא צריך להתנהג? אז אמרתי, דעה ראשונה של איגרות משה, שהוא צריך ללכת גם בזה לפי מנהג המקום, כי הוא הרי הולך לעשות הכנה לתפילה בכל רם. אז איזה הכנה אתה עושה אם אתה תגיד נוסח אחר? אבל רבותיי, רוב ככל האחרונים חולקים עליו. בראשם הגאון בעל שואל ומשיב, ועד אחרוני דורנו שזה היה הרב אלישיב עליו השלום ועוד, הם טוענים, נכון שהתפילה היא הכנה, אבל ההכנה היא לא הבדלי לשון הדקים האלה של שובר רבי ומכניע מינים או זדים או כל מיני דברים כאלה. כי בסופו של דבר, גם אם לא יצויר שתטעה, הרי יצאת את החובה, לא הכשלת את הציבור. זה לא דברים מהותיים, זה דברים של נוסח וסגנון. אז ממילא אנחנו לא צריכים לבקש מהאדם שילך כל כך רחוק. בפרט שבגדול אדם הוא בקיא בנוסח התפילה בעל פה. כל זה שאנחנו אומרים שזה הכנה זה חידוש אחד גדול כמו שאמרנו מקודם, אבל אמרנו אימת הציבור, כל מיני סיבות עושים את ההכנה. די בהכנה הכללית שאדם אומר את התפילה, אומר את העניינים העיקריים, אם נגיד יעלה ויבוא, מוריד אתה, לא ברכנו. לא צריך להיכנס לדקדוקי לשון האלה, כשבסופו של דבר רוב ישראל מתפללים את אותו עניין. והרי אם הוא יתאה, הוא יצא את החובה. אם הוא יתאה, כלומר בחזרה ויגיד את מה שהוא אמר בלחש, הוא בדי יצא את החובה. אז לא צריכים לאלץ אותו בשביל זה, גם בלחש, לשנות את מנהגו. ולכן יכול בינו לבין עצמו להתפלל כפי מה שהוא רגיל, ורק בחזרה יאמר את הנוסח כפי מה שהציבור רגיל, כפי המנהג של המקום. זה הסכמת רוב האחרונים של דורנו, וככה אני חושב שזה בגדול גם כן המנהג. חזן שטעה בתפילת לחש. עכשיו מה יעשה? נגיד אמר מוריד הטל. סליחה, במקום מוריד הטל אמר משיב אורך מוריד הגשם. הוא נמצא עכשיו במודים. לפי הלכה הוא צריך לחזור, נכון? מה נגיד לו שהוא יחזור? הוא גמו כל העם בסידוריהם. מה, אדוני, כמה זמן אתה מתפלל? הם כבר גמרו את התפילה והוא עכשיו התחיל אותה מראש, התחיל אותה מההתחלה. זה בעיה. מה צריך לעשות? אפשר לסמוך על החזרה? אני אדבר בלחש, עוד מעט נדבר על חזרה. בלחש שלו, הוא טעה, ובמקום להגיד מוריד הטל, עבר משיב הרוח. או שלא יזכיר יעלה ויבוא. צריך לחזור עוד פעם, או לא צריך לחזור? אם אנחנו הולכים לפי פשט ההלכה, מכיוון שהבן אדם הזה טעה, הוא צריך לחזור. עכשיו, אני לא מדבר שהוא סיים את התפילה. אם הוא סיים את התפילה, אין בעיה, הוא אומר חזרה. הוא נזכר כשהוא באמצע התפילה. מותר לו לגמור אותה? אבל לא, מותר לו לגמור את התפילה כשהוא בעצם עד עכשיו לא יצא את החובה? אז מה אתה גומר? אז טוב, רבותיי, אומר הרמב״ם, הרמב״ם כותב שאם הטעות הייתה בשלוש ברכות ראשונות, הוא צריך לחזור לראש. אם הטעות הייתה משלוש ברכות ראשונות והלאה, ימשיך את תפילתו ויסמוך על חזרת השליח ציבור. אז לפחות חצי תשובה יש לנו, שאם זה מי אתה חונן והלאה, נגיד, מקום ברכנו אמר ברך עלינו ונזכר, ככה כשהוא כבר נמצא במודים, עכשיו לחזור זה יהיה תורך ציבור,
יכול להמשיך הלאה בתפילתו כרגיל. איך? לא, זה לא נקרא ברכות לבטלה, כי סוף סוף הוא התפלל, רק שיש לו חובה לתקן את עצמו. אז אומר הרמב״ם, התיקון הזה הוא סומך על החזרה. נכון שלאדם רגיל לא מורים את זה, אבל לשליח ציבור, מכיוון שהציבור ממתין עליו, אומרים לו, תגמור את התפילה, ואחר כך תשלים את הטעות שלך בעצמך תפילת החזרה. אבל בוא נשים לב שהרמב״ם כותב שכל זה רק מהתחונן והלאה. בשלוש ברכות ראשונות חוזר לראש. כאן האחרונים דנים בחידוש הזה. מה, עכשיו תחשוב שאדם לא אמר משיב הרוח, לא אמר מוריד הטל, אמר משיב הרוח במקום. הוא נזכר במודים, מה נגיד לו, לחזור לראש? איך תעשה כזה דבר? אתה יודע איזה תורך ציבור יהיה מזה? הקף החיים אומר, כן, אין מה לעשות. שלוש ברכות ראשונות חוזר לראש, פלפל, יש לו טעמים. אבל האמת היא כך, שתי תשובות יש על זה. דבר ראשון, הבית יוסף בחיבור הכסף משנה כותב שהוא מצא דפוס של הרמב״ם שלא כתוב שם את החילוק הזה בין שלוש ראשונות לבין כל ההמשך. אלא לעולם החזן יכול לסמוך על החזרה. זה אחד. דבר שני, כותב שוט הלכות קטנות ועוד כמה הונים, שגם אלה שהחמירו בדבר ואמרו שבשלוש ברכות ראשונות חוזר לראש, גם לפי אותה נוסחה, הכוונה כשהוא נזכר כשהוא עדיין בתוך ברכות ראשונות. שאז אין כל כך בעיה, מה יקרה? אז ייקח עוד חצי דקה. נגיד, הוא לא אמר מוריד הטל, אמר משיב הרוח. בסדר, נזכר באל הקדוש, יחזור בחזרה לראש, כמה זה ייקח לו? עוד 40 שניות, אז הציבור יחכה עוד 40 שניות. אבל כאשר הוא כבר חתך על זה, גמר את השלוש ברכות ראשונות, עבר לשלוש ברכות אמצעיות, או כל שכן אחרונות, באופן כזה פשוט וברור שהוא לא יצטרך לחזור לראש בגלל תורך ציבור, אלא ימשיך את תפילתו ואחר כך יחזור את החזרה ויצא את החובה בחזרה. אז נסכם את ההלכה, למעשה שנייה רק נסכם שלא יהיה בלבול. דבר ברור שאם החזן טעה מי אתה חונן והלאה, הוא לא חוזר בחזרה. ממשיך את תפילתו כרגיל ויסמוך על התיקון של החזרה. אם הוא טעה בשלוש ברכות ראשונות, אז תלוי מתי הוא נזכר. אם הוא נזכר כשהוא עדיין שם, היות וזה לא ייקח הרבה זמן, אז שיתקן את עצמו, יחזור וימשיך. אם הוא כבר ימשיך על תפילתו, זה יגרום תורך ציבור, ימשיך את תפילתו ויסמוך על תפילת החזרה. כן. אם הוא לא חזן, אז יש לו דינים אחרים. אם הוא לא חזן, אז הוא חוזר, גם אם הוא נזכר בזה, באלוקי נצור. לא אמר משיב הרוח, חוזר את הכל מראש. לחזן יש לו הטבה מיוחדת, כן? נתנו לו ככה הנחה בזכות הציבור שהוא מייצג. כן. נכון. הוא יכול לתקן, כי סוף סוף הוא אומר את אותו תפילה. זה עולה לו לכאן ולכאן. זה תפילה אחת שיש בה שתי רווחים. תחשוב כאילו לא יתפלל לחש בכלל. מה הדין שאם הוא אומר רק את החזרה? הוא יוצא בזה את החובה, נכון? גם הוא ידע עצמו וגם הוציא את האחרים, ככה גם בדבר הזה. זה בערבית? כן. או. בערבית שאין חזרת השעץ, באמת, יפה, השאלה במקומה. האחרונים כתבו שבערבית הוא כן יצטרך לחזור רק, שהוא לא אמור לעכב את כל הציבור, שיגיד קדיש, ואחר כך אחרי התפילה יעמוד וישלים את תפילתו. או בשבת הוא כן יכול לסמוך על מעין שבע. כדי לא לגרום תורך ציבור, אז לסמוך על מעין שבע. אבל בימי חול אין לו תקנה אלא לחזור אחר כך את התפילה. ויפסיק כמובן לאלתר, כי הוא לא יכול להמשיך, זה ברכות לבטלה. דיברנו בשיעור קודם שחלילה, חלילה לבטל את החזרה בלי סיבה. היתר היחיד שיש לבטל את החזרה זה כאשר אין זמן מספיק לומר גם את הלחש וגם את החזרה, זמן תפילה עומד לעבור, רק אז זה מותר. עליו אחרי אסור לבטל, אלא אם כן יש מקום שאנשים שמעים אנשים שלא מוכנים לשמוע לכל מורים ומדברים כל החזרה ואין מי שיענה, אין תשעה עונים לברכות, ככה הברכות לבטלה, אז הרמב״ם תיקן, זה מובא בתשובה, דיברנו על זה באריכות, שיעשו לחש וחזרה כאחד. בלי זה אנחנו לא מצאנו יותר לעשות את זה. יש מקומות שנהגו מכל מיני סיבות, אם הם נוהגים לבוא ולהורות כזה דבר לכתחילה, ודאי שלא. אם באמת לא יהיה תשעה שמקשיבים ועונים, אז זה אותו דבר, זה מה שהרמב״ם כתב. אז זה בכלל דברי הרמב״ם. כן. מעין שבע? עדיין מרן כותב בסוף סימן יש סמך ח' שאדם יוצא ידי חובה בברכת מעין שבע, עולה לו לתשלומי תפילת ערבית.
ההונים כבר דנים, מה עם הזכרה של משיב הרוח? כתבו שמכאן ראיה שזה לעיכוב רק כשאדם אומר את הנוסח הרגיל, לא בנוסח הזה. ההונים כתבו שחזן, יותר נכון הראשונים כבר, רבי הרים יגש, היה רבו של הרמב״ם, כותב בתשובה שחזן צריך מאוד מאוד להיזהר לא להאריך בתפילת לחש יותר מדי. אסור לו להאריך. הוא מטריח את הציבור, אנחנו רואים בהמון מקומות בתורה שחזל מאוד חששו לעניין הזה של תורה הציבור. וחזן צריך מאוד להיזהר בזה. גם אם אתה חסיד גדול שבדרך כלל רגיל להתפלל עם פירושים וכוונות, זה בינך לבין עצמך. אמרו עליו על רבי עקיבא, שכשהיה מתפלל בינו לבין עצמו, אדם היה מניחו בזווית זו ומצאו בזווית אחרת מרוב קריאות והשתחוויות. וכשהיה מתפלל עם הציבור, היה מסיים יחד איתם. בלשון חזל היה מקצר ועולה. מהר, ממהר. אסור לחזן להאריך על חשבון הציבור. השיעור הוא אומר הרי מיגש, כל זמן שהציבור מתפללים, רוב הציבור מתפללים, אז אתה יכול להתפלל. אבל אם רוב הציבור מסיימים, ואתה עוד ממשיך להתפלל, זה לא הגון. לפי ההלכה זה לא ראוי. חזן צריך, זה מביא המון תקלות. גם שאנשים מדברים דברים בטלים, גם תורח ציבור שהוא כשלעצמו חיסרון גדול, ועוד עלול לגרום אש של מחלוקת וכפדות וצחקות. אז מי שיודע בעצמו שהוא מעריך, שלא היה לחזן. ואם הוא לחזן, אז שידע שהוא חייב להתאמץ ולהתפלל באופן סביר. 5 דקות, 6 דקות, כפי מה שרוב הציבור שם, ולא להאריך על חשבונם, אין לו את הרשות לעשות את זה. כן. מצד הדין מותר. מצד הדין מישהו אחר יכול לומר את החזרה בשביל שלא להטריח. אמרנו מקודם שבמקום צורך מותר לשים שליח ציבור, מישהו אחר, לא זה שהיה קודם. אז במקום צורך זה מותר, אבל צריך הרבה חוכמה בדברים האלה. לא מהר לעשות דברים ולעשות מהומות. צריך הרבה לחשוב על זה, אמרו סוף מעשה ומחשבה תחילה. אמר הפה ליועץ, הבתי כנסיות, זה המקום של השרת השכינה. זה המקום שאמור לתת שלום בעולם, להשפיע את השלום בכל חלקי העם. הוא אומר, ולצערנו הרב, היצר הרע נכנס בתוך הבתי כנסת, וזה נהיה המקום עם הסף של הרגישות הכי גבוה שיש. ברחוב אנשים יכולים לוותר אחד לשני. בבית כנסת פתאום, סביב הספר תורה וסביב הכיבודים של החזנות, ועומדים לחזן עם סטופר. כן, צריך מאוד מאוד שום שכל, לא למהר, לא לעשות דברים. כל אחד ישלוט בעצמו, וככה יהיה טוב. לא יחנך את האחרים, שלוט בעצמו וככה יהיה בסדר. טוב, עכשיו רבותיי נדבר חזן, ממתי הוא רשאי להתחיל את תפילת החזרה? אז כדאי פה לדעת חידוש גדול. תמיד רגילים לצטט לנו שיש 9 עונים. יש 9 עונים, תתחיל את התפילה. והאמת היא לא כך. כל גדולי הפוסקים כתבו שאדם לא רשאי להתחיל את החזרה לכתחילה, אלא כאשר רוב הציבור סיימו את תפילתם. ואם אפשר, להמתין לכל הציבור. מרן כותב, מרן השולחן ערוך, בסימנו נסף זין כותב, שצריך להמתין לכתחילה אפילו ליחיד שמתפלל. גם אם יש שם בית כנסת של 100 איש, לכתחילה ימתינו לאיש 100, או לאיש 101. למה? לזכות אותו בעניית אמן, ברוך וברוך שמו. אלא אם כן, הוא מגזים, הוא מעריך אריכות יתרה, אז כבר משהו אחר. אבל לכתחילה, אם אפשר, ראוי להמתין לכל אחד ואחד מהציבור. אבל לכתחילה, רבותיי, גם אם לא לכל יחיד, אבל צריך לדעת שצריך להמתין לרוב הקהל. אומר רבי שלמה זלמן אוירבך, חזן לא רשאי להתחיל את התפילה לפני שרוב הציבור גמרו תפילתם. וכל התורה כולה רובו ככולו. אתה שליח של כל הציבור. לפחות הרוב צריך לקבוע לך איך להתנהג. אתה רואה לפעמים עניין של 100 אנשים, יש 9 שגמרו, מתחילים כבר לדפוק, אומרים לחזן תתחיל. צריך לדעת שעל פי הלכה זה אסור. אתה מפסיד מ-90% מהציבור עניית אמן, עניית קדושה. מי שעושה את הדברים האלו, אומרים לו פוסקים, הוא עתיד לתת את הדין על כל הביטול האמנים וקדושות של אותם אנשים שלא זכו לענות בגללו. הולכים אחרי הרוב. אתה מיהרת מדי בעייתך. אז לא אמרנו לחכות לכל אחד, אלא אם כן, אם הציבור מוחל. אבל הרוב קובע, כמו בכל התורה כולה, כמו בכל דבר. הולכים אחרי הרוב. אם עדיין אין רוב שסיימו את תפילתם, מי יתיר לחזן ומי יתיר למיעוט לקפות את דעתם על הרוב ולהגיד להתחיל את התפילה? אדוני, יש פה רוב, לא מתאים לך, לך תפלל יחיד.
אין לך רשות למהר את רוב הציבור. ומי שעושה את זה, הוא גוזל מהם עניית אמן, עניית קדושה, עניית ברוך וברוך שמו, כל הדברים הללו שלשמם אנחנו עושים את החזרה. אז זה לא דבריי, אלה רבותיי דברי הפוסקים, אני עוד אמרתי את זה בעדינות. איזה דברים חריפים הפוסקים אומרים על כל אותם אנשים שדופקים וממהרים את הציבור בתפילתם. הדפיקות הללו שהוא דופק, עוד ידפקו, אני לא רוצה לומר מה הפוסקים כתבו. כל הקאה כזאת, איזה הקאה הוא יחטוף מהקדוש ברוך הוא על זה שהוא זירז ככה את התפילה. צריך מאוד להיזהר בזה. הולכים אחרי הרוב בכל התורה כולה. ולכן, אתה רואה שהרוב לא סיים, אל תמהר את החזן, והחזן אין לך רשות להתחיל. עד שהרוב לא סיימו, הם הקובעים. אם את לא מתאים לך, אל תהיה שליח של הציבור, אתה שליח שלהם ולא הם שלך. זה נקודה ראשונה. אבל... אם יש? או. הפוסקים, וכבר נרחיב על זה יותר, כתבו, מה בעצם הסיבה שממתינים לרב? זה לא רק מפני כבודו. זה בכלל לא מפני כבודו. לא מצאנו בשום מקום בתורה שיש עניין לכבד אדם ולהמתין לו עד שהוא יסיים את תפילתו. בואו נשאל על שאלה כזאת. אם אדם חזן ואביו נמצא פה בקהל, אביו לא רב של הבית כנסת, מותר לו להתחיל את החזרה לפני שאבא שלו גמר? התשובה היא כן. אתה לא צריך לחכות לאביך. לא מצאנו בשום מקום בתורה שחלק מדיני כבוד זה להמתין לבן אדם לחכות. איך? בסדר? לא נסע כדי לא להשאיר אותה לבד, אבל מי אמר לנו שאנחנו לא צריכים להתחיל את החזרה בשבילו? אדרבה, הפוסקים כתבו שאם הרב מעריך בתפילתו, לא רשאים להמתין עליו. מה הסיבה שצריך להמתין לרב? כותב המגן אברהם, האלי הרבה, משנה ברורה. הסיבה שממתינים לרב היא אחת. היות וראו גדולי הדורות שבציבור יש אנשים שממהרים בתפילתם ולוחצים את כולם, אז אמרו בוא נעשה כזה דבר. הרב מן הסתם, הוא מתפלל תפילה הגונה. הוא מתפלל כפי שצריך להתפלל. לכן בוא נקבע שממתינים לרב, וככה אנשים לא יהיה להם טענות. הרב, אם הרב סיים, רוב הציבור צריכים לסיים. אז עוד פעם, נשים לב, שכל התקנה הזאת של רב היא באה בשביל לקבוע את קצב התפילה. היא לא באה בשביל לכבד אותו, זה בכלל לא נושא של כבוד. כן, ככה כותב המגן אברהם, והמשנה ברורה. זה לא עניין של כבוד, זה עניין שרוצים לקבוע את קצב התפילה, שהוא יהיה קצב נאות, שלא יהיה מהר מדי, שלא יהיה לאט מדי. אז תלו את זה ברב. ואומר המגן אברהם, אם באמת הרב שם מעריך, או אם זה מקום שאין בו רב, מה יעשו? אומר המגן אברהם, יתאספו הציבור, ויבחרו איזה אדם שהוא ירא שמיים, אפילו אם הוא בעל בית, לא משנה, אבל הוא ירא שמיים, שידועים עליו שהוא מתפלל כהוגן, וילכו לפיו. מתי שהוא מסיים את התפילה? אפילו שהוא לא הרב. למה? היות והציבור משער שהוא מתפלל באופן ממוצע, אז יבחרו אותו, והחזן תמיד יצטרך לחכות לו. כן? ככה כותב המגן אברהם. להלכה ולמעשה. זאת אומרת, זה לא עניין של כבוד, זה עניין לקבוע קצב של התפילה. זה הנושא של ההמתנה לרב, אלה דברי האחרונים. אולי זה חידוש, אבל זה מה שכתוב בפוסקים. ממעלה, באו האחרונים ואמרו, כאשר, אני לא מדבר על רב, אבל נגיד יש אדם נכבד בציבור, שהציבור מחכים לו, אבל הוא זהיר מהיר מיד, יותר מדי בתפילתו. הוא מסיים את התפילה שלו כש90% מהציבור עדיין לא סיימו, לא צריך להמתין לו. כי זה לא עניין של כבוד. הוא נועד כדי לקבוע את קצב התפילה, ולא להפך. הבנתי. כן. עוד פעם, בוא נחזור. ההמתנה לרב זה בשביל לקבוע את קצב התפילה. אם אותו רב, הוא מתפלל בפזיזות, במהירות מדי, אני לא אגיד רב, אולי בוא נגיד, אם אותו אדם מכובד שממתינים לו, הוא לא מתפלל ככה, 3 דקות מסיים את העמידה. רוב הציבור עדיין מתפלל, ואני מדבר על תפילה בקצב רגיל, לא אנשים שמעריכים בתפילתם, לא לישיבת המקובלים. ישיבה, אנשים רגילים, מסיים מתפללים 5 דקות, הוא מסיים ב3 דקות. לא הולכים אחריו. לא הוא קובע. הציבור פה, אין אדם שהוא יותר מהציבור. הציבור הם הקובעים, מכיוון, אלא אם כן יש תקלות כמו שאתה אומר. וכבר אני רציתי לגוע בזה, מה לעשות כאשר הציבור מדברים, כאשר זה כבר עניין אחר. אבל בגדול, כל הדברים הללו צריך לדעת אותם, כי נהיה בזה הרבה שיבוש. אנשים רואים 9, יאללה, צא לדרך. את רובם לא ענו קדיש בגלל, או קדושה בגללך, מה זה? הנה, הוא מביא לנו פה רבי שמעון, מה שכותב ההידה, מוחה למי שאומר את הזמירות בנחת, ועושה שיומה במרוצה, נענש. טוב, חזק וברוך.
נחזור לעניין. עד כאן דיברנו לכתחילה. עכשיו בואו נדבר שורת הדין. איך? כן. אם הוא אמר דעת רב, הפוסקים כתבו שתי דברים. היות ולפי המצב שנוצר היום, אם אנחנו לא נתחשב בו, יהיה בזה פגיעה בכבודו, אז הולכים אחריו גם אם הוא ממהר. היות, וכבר פה אנחנו נכנסים לעניין של פגיעה, מכיוון שיש תשעה שסיימו והוא ביניהם, אז הולכים אחריו. אבל העצה השנייה שהפוסקים כתבו, שהוא יאמר לחזן מראש שהוא מוותר על ההמתנה ועל כביכול על הכבוד הזה, כדי לזכות את הציבור שיוכלו לענות אמן. או שימתין קצת ויתפלל יותר לאט כדי שהציבור יספיקו. טוב, איך? הממוצע, מה שהאחרונים כתבו, זה רוב ציבור. לפי הרוב. בדרך כלל זה, בין 4 ל-5 דקות. הרובדי, אני עקבתי אחריו, והוא היה מתפל כמעט באופן קבוע 4 דקות ו-40 שניות. כמעט קבוע, הייתי רואה, זה היה סביב הזמן הזה. תפילת העמידה הרגילה של יום חול. אז סביב 5 דקות, זה הזמן הסביר. עד כאן דיברנו, רבותיי, לכתחילה. בכל זאת, יש את שורת הדין. שורת הדין אומרת שאם יש 9 עונים, החזן יכול להתפלל. החזן, וככה צריך לנהוג במקום א', שיש חשש של מאומות. נגיד, יש שם אנשים שמאוד מאוד ממהרים, והם מתחילים לכעוס, או שיש אנשים קלי דעת שמתחילים לדבר דברים בטלים, ומפריעים את הכוונה של אותם שמתפללים. אז מה תרוויח? שתחכה להם, הם בלב הכי לא מכוונים מהדיבורים של החברים שלהם. כן? באופנים האלה, אז אפשר כבר להתחיל את התפילה. אם יש 9 עונים, בדיעבד גדול, אפילו שרוב הציבור עדיין אוהז בתפילתו, כי זה עיקר הדין. כל שיש 9 עונים, החזן כבר יכול לומר את החזרה, למרות שאמרנו מקודם, זה לא לכתחילה, אבל זה שורת הדין. במקום צורך, בפרט כשיש קטטות, אפשר להסתמך על זה. כן. טוב, זה, דיברנו על זה מקודם, שהחזן אסור לו להאריך לכתחילה, אמת. מרן כתב שצריך להיות 9 עונים. עכשיו, בואו נמשיך הלאה. עוד יותר דיעבד. דעת השולחן ערוך, ורבותיי שימו לב, כי זה חידוש גדול, אבל אני אומר את דברי הפוסקים. דעת מרן השולחן ערוך בסימן נ"ה, שאם יש 6 אנשים שהם כבר סיימו את תפילתם, והשאר מתפללים, מעיקר הדין החזן יכול לומר קדיש ויוכל לומר את הקדושה. ככה כותב המגן אברהם שם בדעת מרן, ככה נקטו האחרונים בדעת מרן, שכשיש 6 עונים בין לעניין קדיש, בין לעניין חזרה. אבל, כמו שאני רואה פה כבר הרבה תמהים ואומרים, הרי כתוב בשולחן ערוך בסימן קכ"ד סעיף ט' שאם החזן מתפלל ואין 9 שעונים לברכותיו, קרוב להיות ברכותיו לבטלה. אז איך אתה אומר שאפשר להסתפק ב6? באמת הפוסקים כבר דנו על זה, ישבו על המדוכה הזאת, נאמרו בזה הרבה תירוצים. הרב עובדיה עליו השלום מביא הרבה אחרונים שאמרו, תשים לב ללשון מרן בסימן קכ"ד, הוא לא כתב שברכותיו לבטלה, כתב קרוב להיות ברכותיו לבטלה. כלומר, זה דומה לברכות לבטלה, אבל באמת מעיקר הדין, אם יש 6 עונים והשאר מתפללים, לא ישנים, לא שיקורים, לא מדברים דברים בטלים, אלא השאר מתפללים, אז אומר, עיקר דעת מרן היא ככה שאפשר להקל. זה לא מוסכם. הגאון רבנו זלמן כותב, כמו שנראה לי שכבודו מתכוון לומר, שהחילוק הוא בין קדיש לבין חזרה. בקדיש אפשר לסמוך על 6 עונים, בחזרה צריך שיהיה דווקא 9 עונים. יש לו גם טעם לחילוק הזה, אנחנו לא יכולים לחשוב לומר את זה. זה דעתם של כמה מגדולי העונים. בכל זאת, מרן הרב עובדיה עליו השלום פסק, לכתחילה צריך באמת 9 עונים. אבל, כשיש חשש שיש שם ביטול של המניין, למשל, לפעמים יש מניין מצומצם, חלק מהאנשים ממהרים אומרים לחזן, תשמע, חושב לך אולטימטום, או שאתה מתחיל עכשיו את התפילה עם 6 אנשים, או שאני הולך, אין חזרה, אין כלום, אני ממהר. אז במקום שתתבטל לחזרה, עדיף שיסמוך על עיקר דעת מרן, להתחיל את התפילה ב6 עונים, כשהשאר מתפללים, זה עדיף מאשר לבטל את החזרה לגמרי. אז נסכם ממש בקצרה ברשות הרב, מה שיצא לנו זה כך. לכתחילה צריך להמתין לרוב הציבור, אם היה אפשר לכולם, הכי טוב. לכתחילה כדאי להמתין על רוב הציבור, זה מה שצריך, כי השליח ציבור הוא שליח של הציבור, ולכן לפחות הרוב יקבע לו מתי להתחיל, ולא המיעוט. אבל כשיש כל מיני בעיות או דיבורים, או אם יש רב
שסיים תפילתו ויהיה פגיעה בכבודו, אני מדגיש את המילים, שעלולה להיות פגיעה בכבודו, אז כשיש תשעה אפשר להתחיל את התפילה, זה עיקר הדין. ובמקום דוחק וצורך, גם בשישה עונים אפשר להתחיל את התפילה, אם חלילה עלול להתבטל המניין, אז יקלו כפי הדעה הזאת. חזן אומר הרשב"א, כשהוא עומד על התיבה, הוא צריך לדעת לא להכביד עם האנשים, עם המנגינות שלו. כן? גם אם ינגם, נגיד, לעשות מקמים, שלא יעשה את זה יותר מדי. כל שכן, אם הם רגילים לאופרה, אז שלא יעשה להם מקמים וכדומה, כי הוא צריך להיות שליח שלהם, ולא בהפך. השם יתברך יקבל תפילתנו ברצון ובאהבה, אמן ואמן.